יום האישה הבינלאומי 2021 כאן ברמב"ם. ארגנו פה יום מפנק ומפרגן לעובדות שלנו, לנשות רמב"ם המדהימות, אחרי השנה הלא פשוטה שכולנו עברנו, החיוך מתחיל לחזור. הבאנו לכאן מופע בשני סבבים של דקלה הדר וחברים, מופע קומי וכיפי. האמת שוואו, זה באמת, זה התרגשות כפולה ומכופלת. אחד, כי באמת זה לא קרה הרבה זמן, אני קצת חוששת שאולי זה לא כמו לרכב על אופניים, אבל נראה לי שיהיה בסדר, אני פה עם צוות מיומן ואלוף וחד ומגניב, אני מקווה שיהיה לנו כיף ונעשה ביחד, נרים את המצב רוח. כל כך צריכים את זה, אני חושבת שעבר כל כך הרבה זמן, ואנשים פשוט, אני שומעת את זה, אני צמאה לזה כל כך, לחזור לאינטראקציה הזאת עם הקהל, והקהל זקוק לזה, לתחושתי, באותה מידה, ובמיוחד בפני אנשים כל כך חשובים שעשו עבודת קודש במהלך כל התקופה הזו, ואדרבה ואדרבה שהם נשים! הרגענו עמדת פינוק בחוץ, עם שוקולדים, עם פתקי העצמה נשית, ומסכות ורודות וסגולות, ואפילו מגנטים להצטלם לבד עם החברות. אז במסגרת המאבק הלאומי בקורונה והחזרת החיים לשגרה לצד הנגיף, אתן, נשות רמב"ם, הבאתן כוח משמעותי ומוביל בכל הסקטורים. רפואה, סיעוד, מקצועות הבריאות, מחשוב, אדמיניסטרציה, מנהל ומשק. האירוע היום נועד כל כולו על מנת להצדיע לכם ולהודות לכם על השנה הקשה הזאת והעבודה הנפלאה שעשיתן. אז אנחנו ברמב"ם שואפים בהחלט לקדם נשים. בשנה האחרונה מונתה סגנית מנהל בית חולים שנייה, שמצטרפת אליי לתפקיד סגנית מנהל בית חולים. 64% מעובדי רמב"ם נשים. נשים תופסות 59% מהתפקידים הבכירים בבית החולים. אין ספק שיש לנו, אנחנו מובילים גם בנציבות שירות המדינה וגם ברשת בתי החולים מבחינת שוויון מגדרי. אנחנו מתכוונים להמשיך בזה. אני מאחלת לכל נשות רמב"ם יום האישה שמח. אני מברך את נשות רמב"ם על יום האישה. נשים ברמב"ם זה הכוח המוביל, עוצמתי. רק לאחרונה 5 מנשות רמב"ם נבחרו ככוח הנשי המוביל במערכת הבריאות. זו תקופה קצת להשתחרר, ליהנות, להפיק את המתחים.